my mind set on you. I got my mind set on you. I got my mind set on you. And this time I know it's real, the feeling that I feel. I know if I put my mind to it, I know that I really can do it. I got my mind set on you. Set on you. I got my mind set on you. Set on you. But it's gonna take money. Well, Joanna, she runs a country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna. Hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. And give me hope, Joanna. Hope, Joanna, hope before the morning come. I hear she makes all the golden money to buy new weapons, any shape of guns. While every mother in a black Soweto fears the killing of another son, sneaking across all the neighbors' borders, now and again having little fun. She doesn't care if the fun and game she play is dangerous to everyone. Oh, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, for the morning come. And give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning come.
אבל מה תקרה? מה? הוא ייכנס אצלי בחדר עכשיו, אני מוריד לו את הנוצות, אין לו נוצות, אני מוריד לו את השערות, אני שולף לו את האור, שובר לו את העצמות, שובר לו את הראש, חותך אותו ונותן לו סקירה כזאת. תירגע, תשב. מושה, בוא הנה, לך, קום, בוא הנה, לך, קום, שמע. ראיתי, ישבתי, למה כאן? אתה יודע, חשבתי. אני תמיד עושה את העבודה השחורה. אני הורג, אני שובר, אני הורג, נמאס לי. אני רוצה לצייר, רוצה לפסל, רוצה ליצור, רוצה להיות צייר, סיירת מטכ"ל, אולי. שקט! אבל אמרה. יהיה משהו. את מוכנה? השנה יהיה משהו מיוחד. מה אתם רוצים? אמן אורח? כל שנה אנחנו מביאים לכם אומן אורח. אבל השנה קופתנו מלאה, אפמנו מלאו בה ועקבנו יין. ובתינו הומים מתינוקות. אך השנה הבאנו לכם גם אומן וגם ריח. וללא עיכוב נוסף ניגש לריח. ועכשיו, לאומן שאין צורך להציגו, ועכשיו גיטה במדיקציה השנתית להרגעת הרוח וטיפול האווירה אבל לא נלך מכאן עד שלא נציג את מי שעשה את הריקודים. אבי עגנון, בואי. אתם ראיתם לפי העלפת הרגליים, תרים רגל, תראי להם אנחנו תרגילים. זהו, זה רק מי שלמד הרבה יכול לעשות עם הרגליים, ככה אני בקושי עושה את זה, אני לא רוצה להדגים פה. כל כך עצוב לי ושמש עליי ודיזינגוף נראה לי כמו רכבת לילה לקהיר בין כל הצלילים מחפש סימן יושב בצד הדרך יושב ליד הזמן
שבבחור בלי בית רחבת הריקודים מוארת למחול מסוכן ונערות המעטים נפגשות העיניים וצלילי הגיטרה עולים מהשער בסוף היא גומעת לא שומעת צלילי סכנה עושים עליהם הזהרה היא מחוללת אליו היא עושה את הצעד שממנו אין דרך קלה חזרה הם רקדו את עצמם לעצמם לא היו לבדם בעולם הקלפים הטובים בידם כל הלילה הרחבת הריקודים רחבת הריקודים הוא אחד בחור עבריין שנכנס ויוצא מן הכלא עם קופת שרצים מצלצל מדבר על המחזור המצטיין בלימודים. אני רוצה לציין ולומר שתוך כדי בחינות, בלי לפגוע בלימודים, בלי כל כוח עזר מבחוץ, כולם על טהרת תלמידי הגימנסיה ומוריה. המורה שלה, לא מוריה ברבים. מורה גדול. אני מודה לכולכם, אני חושב שעשיתם עבודה נפלאה. אני מודה לאלוני על המאמצים שלו. רחבת הריקודים רחבת הריקודים אשרו הפשע מושלם כן היא לא מהולה שתי עיניים יפה היא לא מהולה כל הלילה רחבת הריקודים רחבת הריקודים המון הזקה מצלצל לו והוא לא בורח אין מקלט מפניה אפילו מעבר לים כברק של סופים משונן כך יופייה בפנך את ליבו היודע שכאן הוא שפוט הגולה